זה ערב טוב לכולנו, לכל הנמצאות, שיעור יהדות והורות לפרשת ויצא. ולשיעור הזה כתבתי, קראתי לו פתק החלפה. אתם שומעים אותי טוב? שומעים אותי טוב, אוקיי. אז אנחנו בפרשה השביעית של חומש בראשית, פרשת ויצא, וכמו כל הפרשות שקדמו לה, גם הפרשה הזאת היא עמוסה במאורעות, וזה ממש כמו סיפור מתח בהמשכים כזה, עם פיתולים והפתעות בעלילה. והפרשה מתחילה, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. יעקב יוצא אחרי כל הסיפור שהיה לו עם עשיו, הוא יוצא מבאר שבע והולך לכיוון, יוצא לכיוון חרן, במצוות אמא שלו ללכת לחפש לו כלה אצל אבא שלה. בדרך לחרן יעקב ישן בשדה וחולם חלום. בחלום הוא רואה מלאכים עולים ויורדים בסולם, והקדוש ברוך הוא ניצב עליו ומברך אותו ומבטיח לו שהארץ הזאת שהוא שוכב עליה תינתן לו ולזרעו, והוא הקדוש ברוך הוא ישמור עליו לעולם ועד. ויעקב הולך לחרן, יעקב הולך לחרן, הוא גר שם אצל לבן, הוא מתאהב ברחל, ביתו הצעירה של לבן, שהוא אחיה של רבקה, כזכור, והוא מציע ללבן שהוא ייתן לו את רחל לאישה, תמורת עבודה של 7 שנים עבורה. אבל לבן מרמה את יעקב, וכשמסתיימות 7 השנים, הוא מחתן את יעקב במרמה עם לאה, עם הבת הבכורה. ושבוע אחרי זה הוא מתחתן גם עם רחל ונאלץ לעבוד עוד 7 שנים גם עבורה. ולאה והשפחות שלה יולדות ליעקב, רחל, לאה והשפחות יולדות ליעקב 11 בנים ובת אחת. זה כל זה בפרשה שלנו. יעקב רוצה לחזור בחזרה לארץ ישראל עם כל המשפחה המורחבת שלו, אבל כתוב לנו בתורה של לבן מקפח את שכרו, הוא לא באמת רוצה לתת לו את מה שמגיע לו, ויעקב מצליח באמצעות תחבולה להרבות את הצון שלו ובורח מבית לבן ברכוש מאוד גדול. לבן רודף אחריו, ולאחר חילופי דברים הם משלימים אחד עם השני וקורטים ברית של ידידות, ובזה מסתיימת הפרשה שלנו. והפרשה שלה הבאה שלנו תתחיל מהמפגש בעצם של יעקב עם עשיו, שזה עכשיו שאנחנו יוצאים מפה. אז אחד הדברים המדהימים בתורה שלנו זה שהיא מעמידה לפנינו את כל האבות ואימהות האומה, והם כל כך כל כך אנשים לא מושלמים, אבות ואימהות האומה שלנו. הם אנושיים, הם טועים והם שוגים, והם אנשים עם רגשות אנושיים שהם מרגישים וחשים ומתמודדים עם, בעצם עם כל הדברים שכל בני האנוש האחרים מתמודדים איתם. כלומר, בעצם התורה שלנו מביאה לנו אבות אומה שהם בכלל לא דוגמה ומופת של שלמות מבחינת האישיות, מבחינת ההתמודדות שלהם בחיים ומה שעובר עליהם, אלא הם מושלמים והם אבות האומה דווקא בגלל שהם לא, דווקא בגלל שהם התמודדו עם דברים, דווקא בגלל שעברו עליהם דברים, שהם אנשים אוהבים וכואבים ומפחדים וחוששים ומתקשים, ויש להם בעיות במערכות יחסים וכל הדברים האלה, דווקא זה מה שעושה אותם כל כך מיוחדים. כי הם בעצם מסרטטים לפנינו את כל המכשולים האפשריים שיכולים לעבור על בן אדם בחייו. ואפשר לשמוע אותם בעצם מתוך הדפים של התורה אומרים לנו, אם אנחנו יכולנו גם אתם יכולים. אנחנו יכולנו, אנחנו סללנו לכם את הדרך וגם אתם יכולים. אז אחת מהדרמות הגדולות ביותר בתורה לוקחת חלק בפרשה שלנו זה דרמת החלפת הקלות. יעקב אמור כאמור להתחתן עם רחל, הוא עבד עבורה 7 שנים תמימות, ומתברר לו שהחליפו לו את הכלה והוא נשוי עם לאה. וכך התורה מתארת לנו את הדרמה הזאת. וללבן 2 בנות, שם הגדולה לאה ושם הקטנה רחל. אני רגע אעצור כאן. כשאנחנו מדברים כאן על גדולה וקטנה, הם לא היו באמת גדולה וקטנה, הם גם היו תאומות, בדיוק כמו שיעקב ועשיו היו תאומים. וכמו שעשיו היה גדול ולכן היה לו את הבכורה,
ויעקב יצא כשהוא אוחז בעקבו, ולכן הוא נקרא יעקב, הוא יצא השני, עשיו נחשב הגדול ויעקב נחשב הקטן, גם ללבן היו תאומות שלאה נחשבה הגדולה מכיוון שהיא יצאה הראשונה, ורחל הייתה הקטנה. ועיני לאה רכות, ורחל הייתה... זה כתוב בתורה או זה במדרשים? זה במדרשים. המדרשים זה התורה שלנו, זה התורה שבעל פה. וכתוב, ועיני לאה רכות, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. ויאהב יעקב את רחל, ויאמר, אבדך שבע שנים ברחל בתך הקטנה. סליחה, ויאהב יעקב את רחל, ויאמר, אבדך שבע שנים ברחל בתך הקטנה. ויאמר לבן, טוב תיתי אותה לך, מתיתי אותה לאיש אחר, שווה עימי. הלבן אומר לו, על הכיפק, אני מתאים לי, מתאים לי שאתה לתת לה את רחל לך, ולא לאיש אחר. תשאר איתי כאן, לי זה מתאים. ויעבוד יעקב ברחל שבע שנים, ויהיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. לא צריך להסביר את זה. ויאמר יעקב אל לבן, הבה את אשתי, כי מלאו ימי ואבוה אליה. כאילו נגמרו שבע השנים, עכשיו תיתן לי מה שהבטחת לי, את אשתי. ויאסוף לבן את כל אנשי המקום ויעש משתה. עשה מסיבה גדולה, חפלה גדולה. ויהי בערב, ויקח את לאה ביתו, ויבוא אותה אליו, ויבוא אליה. ויתן לבן לה את זלפה שפחתו, ללאה ביתו שפחה. ויהי בבוקר, והנה היא לאה, ויאמר אל לבן, מה זאת עשית לי? הלא ברחל עבדתי עמך, ולמה רימיתני? ויאמר לבן, לא יעשה כן במקומנו לתת הצעירה לפני הבחירה. מלא שבוע זאת, וניתן לך גם את זאת בעבודה, שתעבוד עמדי עוד שבע שנים אחרות. ויעש יעקב כן, וימלא שבוע זאת, ויתן לו את רחל ביתו לו לאישה, ויתן לבן לרחל ביתו את בלהה שפחתו לה לשפחה. ויבוא גם אל רחל, ויאהב גם את רחל מלאה, ויעבוד עמו עוד שבע שנים אחרות. ככה מתארת לנו התורה את הדרמה. ואנחנו שואלים את עצמנו, כאילו מה קורה כאן, בשביל מה כל הסיבוב הזה, מה זה כל הסבל הזה, למה הרמאות הזאת של לבן הארמי? אני כבר אמרתי את זה פעם, אני אחזור עליה, הארמי בסיכול אותיות זה רמאי. לבן הארמי זה לבן הרמאי. ויהי בבוקר והנה היא לאה, ויאמר אל לבן, מה זאת עשית לי? הלא ברחל עבדתי עמך, למה רימיתני? יעקב שואל את לבן, למה רימית אותי? היה לנו הסכם. בפירוש דיברנו על רחל, בתך הקטנה. יעקב הרי ידע מלכתחילה שיש לו עסק עם נוכל. הוא ידע את זה. ולכן כשהם חתמו את העסקה, הוא וידא עד הפרט האחרון שיהיה ברור שההסכם הזה, שהוא יעבוד עבור דודו שבע שנים ברחל בתך הקטנה. רחל בתך הקטנה, רחל ולא לאה. רחל בתך ולא רחל בת של מישהו אחר. למקרה שיש כאן בארם נערה עם עוד איזה בן אדם שיש לו בת שקוראים לה רחל. רחל בתך הקטנה, הבת הקטנה שלך, לא הבת הגדולה שלך. מבחינתו של יעקב הוא עשה הכל כדי לוודא שההסכם שהוא חותם עם לבן, הרמי הזה, הרמי, סגור מכל הכיוונים שלא יהיו אי הבנות. ובכל זאת, הוא קם בבוקר ורואה שזאת לא רחל, זאת לאה. והיא בוקר והנה היא לאה. הוא חשב שהוא התחתן עם רחל והוא קם בבוקר ויש לו מישהי אחרת. ועל המשפט הזה אני רוצה לדבר, על ההפתעה הזאת של יעקב, והיא בבוקר והנה היא לאה. זה קצת לא ברור לי האמת למה הוא כל כך מופתע. הרי הוא ידע שזה מה שהולך לקרות, שיש סיכוי טוב שזה הולך לקרות. בגלל זה הוא כל כך הקפיד על כל סעיפי ההסכם שהוא חתם עם לבן הארמי. הוא דאג שהלבן הרמאי יקרא טוב טוב את כל האותיות הקטנות, שלא יש חס וחלילה אי הבנות. אז מה אתה מופתע יעקב? למה אתה מתפלא? הקריאה הכאובה הזאת של יעקב אל לבן, מה זאת עשית לי? הלא ברחל עבדתי עמך, ולמה רימיתני? זה כואב לשמוע את זה, אבל אתה ידעת שיש לך עסק עם רמאי. אמר, אני מבינה שזה כואב, אבל למה אתה מופתע? אתה ידעת שיש לך עסק עם רמאי. אז התורה מספקת לנו הסברים.
דיברנו על הנושא בהרחבה בשיעורים בשנים קודמות, אבל טוב לחזור על הפירושים בשביל להבין את העניין יותר לעומק, ואז אולי לנסות לקחת את זה קצת, קצת צעד קדימה. אז על פי פשוטו של מקרא, על פי רבי מאיר ליבוש בן מיכאל, המלבים הוא נקרא, הוא טוען שיש כאן בעצם ליעקב טענת חמאס כפולה כלפי לבן, זאת אומרת הוא מרגיש בשביל כעס או תרעומת או תסכול כפול כלפי לבן. הוא אומר, אחד, עבדתי בשביל רחל עבורך, ולמה לא נתת לי אותה כפי שסיכמנו? והדבר השני, למה רימית אותי? למה נתת לי אישה אחרת במקום זו שאני רציתי? למה נתת לי אישה שאני בכלל לא רוצה? והתשובה של לבן בדו שיח הזה מאוד מפתיעה, כי הוא עונה ליעקב ואומר לו, ויאמר לבן, לא יעשה כן במקומנו לתת הצעירה לפני הבכורה. לבן הארמי, לבן הרמאי, מתמם. הוא אומר, מה זאת אומרת? אני לא עשיתי שום דבר לא בסדר. אין? רבי חיים בן עטר, האור החיים הקדוש, מביא פירוש נהדר ואומר, אתה כבר מתגורר איתנו כאן 7 שנים. אתה כבר למדת להכיר את התרבות שלנו, אתה יודע מה זה המקום הזה, ואתה יודע שנהוג אצלנו לחתן את הבכורה לפני הצעירה, כאילו מה אתה מתפלא? בסדר, עשינו הסכם לפני 7 שנים, אבל לא נהוג אצלנו ככה. הוא בעצם אומר לו, כאילו הוא אומר לו, לבן, לא הייתה לי ברירה. ברור שידעת שתקבל או חשבת שתקבל את רחל הקטנה, אבל זה יקרה רק אחרי שהבכורה תתחתן לאה. ומכיוון שהיא לא התחתנה כל 7 שנים האלה, בזמן שעבדת עבור רחל, אני לא יכול לתת לך להתחתן עם רחל לפניה. כשאמרת לי, ברור היה שאתה יודע שלאה עדיין הייתה איננה נשואה. אז בוודאי אתה יכול להבין שפירשתי מזה את ה... שאתה מבין שהכוונה שלי לתת לך קודם כל את לאה כמנהג המקום. זה לבן מתמם. אז בואו נגיד... כאילו בוא נגיד נגיד, כמו שהיו אומרים הגששים, בוא נגיד שאנחנו איכשהו יכולים להבין את הקצר בתקשורת הזה. נגיד, שני אנשים מתרבויות שונות, מבינים את הדברים בצורה שונה. אני לא יודעת לגביכם, אבל אני יודעת לפחות שבתור זרה, ישראלית שחיה בארצות הברית, אני חווה את זה הרבה פעמים, שיש שיחות שכאילו... מדברים באותה שפה, אבל על שני דברים נפרדים לגמרי. יש איזה מין קצר תקשורתי, או יש איזה פער תרבותי ברווח שבין המילים. כאילו המילים הם אותם מילים, אבל כל אחד מבין משהו אחר, כי הוא מפרש את זה מתוך המשקפיים התרבותיות החברתיות שהוא מגיע ממנה. אז אולי יום אחד נעשה גם, יצא לנו מתוך הפרשה לדבר על הרווח הזה שבין המילים. זה נורא מעניין לדבר על זה. אז אולי מהמקום הזה אפשר להבין, כאילו לשפוט אותם לקו זכות ולהגיד, אולי. את רוצה להגיד משהו לבנה? אז כן. אז כן. הוא גם כאילו מכניס ליעקב להגיד לו, אתה רימית את אחיך. עוד לא הגענו לזה. אנחנו עוד לא הגענו לזה. את מקדימה את המאוחר. עוד שנייה, אנחנו עוד מעט נגיע לזה. אנחנו מתקדמים צעד צעד. אז אנחנו כאילו, אולי היה כאן קצר תקשורתי, יעקב חשב שזה ברור שהם סגרו על רחל בתך הקטנה, לא משנה מה קורה עם לאה, ולבן הארמי, הרמאי, ניצל את הפער התרבותי הזה לעשות את מה שהוא עושה הכי טוב, שזה לרמות. הוא רימה את יעקב. אבל הוא לא הסתפק בזה, לבן, הוא גם הטיף לו מוסר על הדרך. הוא אמר, לא יעשה כן במקומנו לתת הצעירה לפני הבחירה. מה הוא אומר? מה הוא בעצם אומר כאן, לא יעשה כן במקומנו? הוא בעצם אומר, אצלנו לא מתנהגים בצורה כזו. אולי במקום שאתה בא ממנו מתנהגים בצורה כזו, ולכן אתה חושב שזה בסדר, אבל אצלנו לא מתנהגים ככה. מאיפה אנחנו יודעים את זה? כתוב בילקוט מעם לא עז. ואף על פי שבשום מקום אחר לא נהוג המנהג הזה, אם כן די היה לכתוב לא יעשה כן. אבל הוא לא אומר לא יעשה כן, לבן הרשע שמע שיעקב קנה את הבכורה מעשיו, ולכן הוא קינטר אותו ואמר לו לא יעשה כן במקומנו. רוצה לומר, אף על פי שאתה נהגת כאן ככה שהקטן נעשה גדול,
אצלנו לא עושים את זה. זאת הוא גם באמת, כמו שלבנה הקדימה אותנו בשנייה וחצי, הוא גם הכניס לו מתחת לחגורה תוך כדי. לא רק שרימיתי אותך, אני גם מכניס לך מתחת לחגורה, כי גם אתה עשית את זה. אז אם אתה עשית, אצלנו לא מתנהגים ככה. אנחנו אנשים תרבותיים בארם נהריים, אנחנו לא מתנהגים בצורה כזו. אז הוא אומר, הוא כאילו אומר לו, אתה חושב שאני רמאי? אתה רמאי. אתה רמאי יותר גדול מבין שנינו. מה אתה מתעמם? זה הרי משהו שאתה כבר עשית בעצמך. לבד, אתה רימית את אחיך הגדול. הנה גילי מצטרפת אלינו. אתה רימית את אחיך הגדול, אתה גזלת ממנו את הבחורה, מה אתה מתרגש? אנחנו יותר טובים ממך, אצלנו לא עושים מעשים כאלה כמו שאתה עשית. לתת לך את הגדולה לפני הקטנה זה כלום לעומת מה שאתה עשית לאח שלך. והאמת היא שגם לאה עונה ליעקב בדיוק באותו אופן כשהוא התחבר לו שהוא נשוי אליה ולא לאחותה. גם לאה עונה לו באותה תרעומת מקנטרת, בוא נגיד ככה. אנחנו רואים את זה גם כן בירקות מעם לועז. אמר לה, רמאית בת רמאי, כשהוא קם בבוקר וראה שהיא לאה, והרי שמעת בלילה שקראתיך רחל, ואת השבת לי כאילו את רחל. אמרה לו, ממך למדתי שמותר לשקר לדבר מצווה. שהרי זה ככה, כל אחד, כף א' שנה, 21 שנה שאביך שלח את עשיו להביא לו אוכל, ואתה הלכת מהר והבאת לו. וכששאל אותך מי זה, השבת, אני עשיו בחורך. ובוודאי לא נמנעת מלשקר כדי לקיים מצוות אמך. היא אומרת, מה אתה רוצה? אמא שלך ציוותה עליך ללכת להכין, להביא לאבא שלך את האוכל, למרות שהוא ביקש מעצב, ואתה מילית את המצווה של אמא שלך, למרות שידעת שאתה משקר את אבא שלך. גם אני עשיתי אותו דבר. אבא שלי ציווה עליי לעשות משהו, ומיליתי את הבקשה של אבא שלי, את מצוות אבא שלי. מה אתה רוצה? אתה עשת אותו דבר. ויונה, כיום אף אני עושה כך כדי לקיים את מצוות אבי, ובפרט כדי לזכות בעניין כה גדול להיות עם חסיד כמוך, ובכך להינצל מידיו של עשיו. מה היא אומרת פה בעצם לאה? מעבר לזה שהיא חוזרת על אותו רעיון שלבן כבר מדבר עליו, שאתה רימית, אז הנה כאילו, הרמאי מרומה, אז בסדר, כאילו, סידרנו אותה, הנה, גונב מגנב פטור כזה, בבחינת הגונב מגנב פטור. היא באה ואומרת לנו, שנייה, אני מנסה להכניס ואני לא, אנשים לא מצליחים להיכנס משום מה. היא באה ואומרת לו, לא רק שרציתי לקיים את המצווה של אבא שלי, וכדי לקיים מצווה מותר לשקר, כי אתה גם כן עשית את זה, חשוב לי היה להיות איתך ולא עם אח שלך כדי להינצל מידיו של עשיו, להיות עם חסיד כמוך ובכך להינצל מידיו של עשיו. מה הסיפור? אנחנו תכף נראה מה הסיפור ואיך הגענו לזה, מה היא בעצם אומרת לו במקום הזה. כי אנחנו מנסים להבין את ההפתעה הזאת של יעקב, כן? של עיני בבוקר לאה, ההסבר הראשון שאני מביאה לעניין, לא מהפירושים של התורה הזה, שיש לנו נטייה לכולנו כבני אדם, זאת אומרת, כשאנחנו עושים לאחרים, זה לא כואב כמו שזה אחרים עושים לנו בדיוק את אותו דבר שאנחנו עשינו להם. זה קורה המון המון פעמים להרבה אנשים. שאנחנו נוהגים באיזשהו אופן ושמישהו נוהג אלינו באותו אופן בחזרה, אנחנו כזה, למה אתה מתנהג אליי ככה? אבל אנחנו הרגע, לפני יומיים, לפני שנה, עשית בדיוק את אותו דבר. אוקיי? אז לפעמים אנחנו לא שמים לב לזה אפילו, אבל כשאנחנו מקבלים את מה שאנחנו נותנים, אנחנו פתאום מרגישים כמה זה כואב. אז כשיעקב אבינו לקח חלק במעשה המרמה של רבקה, ובפועל הוא לקח משהו שלא שייך לו, במרמה. ועכשיו הוא בעצם עומד בנעליים של עשיו, עכשיו הוא מרגיש איך זה מרגיש להיות עשיו. איך זה מרגיש בצד השני שמרמים אותך ולוקחים ממך את מה שצריך היה להיות שלך. אז הטענה של לאה אליו היא בעצם, למה אתה נוקט איפה ואיפה? למה זה היה בסדר לרמות כשזה התאים לך,
וכשמרמים אותך פתאום זה לא בסדר. צריכה להיות לך אמת מידה אחת, אמת מידה אחת של אמת, גם לעצמך וגם לאחרים. אם זה בסדר בעיניך לרמות, אז זה גם בסדר שירמו אותך. אנחנו רואים את זה בצורה קצת אחרת לפעמים בבתים שיש הורים וילדים צעירים יותר, ואולי זה אולי נכון ליותר מפעם הדוגמה שאני מביאה, כי היא לא כל כך מתאימה להיום, אבל הרבה פעמים ההורים מתלוננים על הילדים שלהם שמשקרים. ילדים קטנים נוהגים לשקר, זה חלק מההתפתחות, זה לא שום דבר מיוחד, אבל יש הורים שלוקחים את זה קשה, את הקטע הזה של השקרים, ונתקעים עליו. אבל הורים שוכחים שילדים לומדים לשקר מהדוגמה שהם רואים בבית. והורה יכול לבוא ולהגיד, מה פתאום, אני בן אדם מאוד קנה, אני בן אדם מאוד ישר, אני לא משקר. לא, אתה לא משקר, אבל כשהטלפון צלצל ומישהו ביקש ממך, אז אמרת לבן שלך, תגיד שאני איננה, או תגיד שאני ישנה, וגם זה שקר. אז אנחנו אומרים, לא, אבל זה לא באמת שקר. כן, אבל ילדים לא יודעים שזה לא באמת שקר. אם מותר לשקר, אז מותר לשקר. אי אפשר להיפעת, צריך שעמת המידה תהיה אחת. אם אנחנו דורשים מהילדים שלנו לא לשקר, אז אי אפשר להראות להם דוגמה של, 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 של התנהגות שהיא לא כנה. ואם אנחנו כן יוצא לנו לעשות כאלה דברים, לפחות להפנות את תשומת הלב, עשיתי עכשיו משהו לא בסדר. אני יודעת שעשיתי משהו לא בסדר עכשיו. לא, אבל אולי גם להסביר את זה. לפעמים אנחנו יכולים להסביר את זה, שלפעמים אנחנו מייפים את האמת, או משקרים במרכאות, כדי לא לגרום צער לבן אדם השני שעומד מולנו, כי להגיד לו את האמת בפרצוף יכול לפגוע בבן אדם. אז לפעמים אנחנו ישאלו אותם שלב ואנחנו לא נעלה את האמת, או נעלה אמת חלקית, ובעצם מבחינת הילד שעומד לידינו, הוא יודע שאנחנו משקרים. אז הדברים האלה כדאי להסביר אותם לילדים אחר כך, לפי מידת ההבנה. השקר הלבן. משהו כזה, השקר לבן. זה לא תמיד זה לבן, זה לפעמים אפילו לא מרגישים שעושים את זה. שמישהו דופקים בדלת, תגיד שאמא איננה כשאת בבית. אז זה בסופו של דבר בשורה התחתונה זה שקר. אז בוא נחזור לעניין שלנו, על העניין הזה שהיא אומרת לו, לאה, שהיא רצה להתחתן עם חסיד כמוהו ולהינצל מידיו של עשיו. למה בעצם היא מדברת? אז הרב שניאור אשכנזי, הוא שליח הרבי בראשון לציון, הוא מביא פירוש של החזקוני, שזה רבי חזקיה בן מנוח, שיש לו פירוש, חי בכמה מאות אחורנית, 700 שנה, לפני 700 שנה, משהו כזה. ויש לו את הפירוש שלו על חמשת חומשי התורה. והוא אומר, וזה זורם עוד קצת אור עבורנו, כי הוא אומר, שבעצם הזהירות של יעקב בניסוח של ה... תנאי ההסכם שהוא חתם עם הדוד שלו, השבע שנים ברחל ביתך הקטנה, הוא אומר למה הוא הדגיש ברחל ביתך הקטנה, לא בשביל להגיד שהיא לא חביבה בעיניו כמו של לאה, אלא בעצם הוא בא ואומר, אם אני אשא את הבחירה, יבוא אליי אשא ויאמר לי, לא דייך שנטלת בחורתי וברכתי, אלא אף אשתי הנסת? מאיפה, מה הוא בעצם אומר? הוא אומר שהחשש או ההתמקדות של יעקב בפרטים של החוזה לא היו מכיוון שלאה לא מצאה חן בעיניו והוא אהב רק את רחל ולא רצה שיהיה לו שום דבר את לאה. הוא התעקש על העניין הזה של רחל בתך הקטנה מכיוון שהוא בא ואמר שלא יקרה מצב שעשיו אחי יבוא ויגיד לי לא מספיק שמכרתי לך את הבחורה, ולא מספיק שגנבת לי את הברכה, אתה גם את אשתי אנסת? אז אנחנו צריכים כאן להבין מאיפה המפרש, רבי חזקיה בן מנוח, מביא את הפירוש הזה, את העובדה הזאת שלאה היא אשתו של עשיו. איך הגענו פתאום לזה שלאה היא אשתו של עשיו? הוא אמורה להיות אשתו של עשיו. אז הסיפור שמאחורי הקלעים הוא באמת מרתק. רש"י בפירוש שלו בפרשה לפסוק ועיני לאה רכות, הוא אומר, הוא כותב לנו לפי שהייתה בוכה. לאה הייתה בוכה הרבה והיא בכתה כל כך הרבה שכל הריסים נפלו לה, בגלל זה אמרו שיש לה עיניים רכות.
שהייתה סבורה לעלות בגורלו של עשיו. אני אסביר את זה תכף. שהיו הכל אומרים שני בנים לרבקה ושתי בנות ללבן, גדולה לגדול וקטנה לקטן. את זה אנחנו מוצאים איפה, מאיפה רש"י לוקח את זה? ממדרש בראשית רבה. מדרש בראשית רבה מפרט את התנאים שבעצם סוכמו מראש כבר בין שני האחים רבקה ולבן. מהו רכות? על עיניה שהיו רכות, רכות מבכייה, מזה שהייתה בוכה. שהיו אומרים כך היו התנאים, הגדול לגדול והקטנה לקטנה, והייתה בוכה ואומרת יהי רצון שלא אפול בגורלו של רשע. מה בעצם אמרו? יש לנו כאן זוג תאומים בנים לרבקה וזוג תאומות בנות ללבן. בוא נבטיח, בוא נסכם בינינו וסוכמו תנאים. התאום הגדול יתחתן עם התאומה הגדולה והתאום הקטן יתחתן עם התאומה הקטנה. ככה מספר לנו בראשית רבה. מה זה אומר? זה אומר שלאה ילדה, ידעה מאז שהיא ילדה קטנה שהיא מיועדת להתחתן עם האח הגדול, והאח הגדול הוא עשיו. ואומנם לא היה להם אינטרנט, אבל סרן שמועתי עבד גם שם, וידעו מי זה עשיו. ידעו מי זה עשיו, וידעו מי עשיו איש צייד, ויעקב איש תם יושב אוהלים, ידעו. והקטנה, רחל, מיועדת לקטן, ליעקב. ולכן כשלאה אומרת לו, בסצנה הזאת שאומרת לו, מה אתה מתרגש מזה שרימיתי, גם רימיתי במצוות אבא, כמו שאתה רימית במצוות אמא. והיא אמרה, אבל בפרט כדי לזכות להיות עם חסיד כמוך ובכך להינצל מידיו של עשיו. זאת אומרת, זה לא רק שקיימתי את מצוות של אבא, שמחתי לקיים את המצווה של אבא, את הרצון של אבא, כי בזה שאני מתחתנת איתך, אני ניצלת מהגורל שלי להתחתן עם הרשע הזה, עם עשיו, לא רוצה להתחתן עם הרשע הזה. והיא אומרת לו, יהי רצון שלא אפול בגורלו של רשע, יהי רצון שאני לא אפול בידיים של עשיו הרשע. אז עכשיו, אבא שלי נתן לי פתח מילות, להימלט מהגורל הזה, מלהתחתן עם עשיו. אז אנחנו רואים שעל פי המדרשים, ועל פי רש"י, ועל פי החזקוני, יעקב נזהר מאוד מאוד לא להתחתן עם לאה, מפני שעל פי התוכנית המוקדמת, לאה הייתה שייכת לעשיו, ומבחינת יעקב, רק זה עכשיו חסר לי, לקחת לעשיו גם את האישה שמיועדת לו, אחרי שהוא כבר לקח במרמה את הברכה, וקנה את הבכורה, והוא יודע שעשיו רוצה להרוג אותו, הרי בגלל זה הוא יצא מבאר שבע לחרן, הוא ברח מזעמו של עשיו. אז הרב שניאור אשכנזי מדגיש, שהמעלה בהסבר הזה של החזקוני, שהוא מיישב, לדעתו של הרב אשכנזי, באופן נפלא את הצד של לאה בסיפור. כי הרי כל אחד תמה איך לאה שיתפה פעולה עם הרמאות של אבא שלה, ונישאה לאדם שכביכול אינו רוצה בה. אולם לפי החזקוני אנחנו רואים את הביאור שהיות שיעקב קנה את הבכורה מעשיו, הוא נהיה גדול, מכיוון שהוא קנה את הבכורה. אז עכשיו הוא ראוי לה. שהגדולה לגדול והקטנה לקטן. אתם מבינים את הסיבוב שלאה עשתה לעצמה בראש? סדרה את זה. עכשיו אנחנו בעצם מסתכלים על זה ואנחנו רואים שבעצם המרמה מלווה את יעקב לאורך כל חייו. מהרגע שהוא קנה את הבחורה מעשיו, מהברכות שהוא לקח במרמה, ועכשיו במרמה, יש לו סיפור עם הקלות שלו במרמה. אז על פי הרב... ואחר כך הילדים שלו ירמו אותו. נכון, נכון. והוא בא הרב נחום ברנסון ואומר שכל כל מה שמתרחש בחיים של יעקב מתקשר לאירוע אחד, למקור, לאירוע המקורי, ויומר, בא אחיך במרמה ויקח ברכתך. שמרמה גוררת מרמה, מאותו רגע שבו בישר יצחק לעשיו, אבא שלהם, לעשיו, שבא אחיך במרמה ולקח את ברכתך, מאותו רגע ואילך המרמה רודפת את יעקב בחייו וגורמת לו סבל רב מאוד, עד כדי כך שהוא נראה זקן מאוד כשהוא היה רק בין 130 שנה. כתוב לנו במסכת סוטה, במידה שאדם מודד, מודדים לו. מה זה אומר? אמרנו כבר שבשפת התורה תכונה נקראת מידה. למה היא נקראת מידה?
מכיוון שזה מדוד, זה יכול להיות הרבה וזה יכול להיות מעט מאותו דבר. אז לכן יש מידות ואפשר לעבוד על המידות שלנו, מכיוון שכל תכונה אנחנו יכולים לתת לה הרבה מקום, או לרסן אותה ולתת לה פחות מקום. אז אנחנו מודדים, כן? אנחנו גם מודדים לאחרים, אנחנו מתנהגים לאחרים. אז המסכת סוטה באה ואומרת לנו, במידה שאדם מודד, באופן שבו, במידה, באותו אופן שבו בן אדם נוהג עם אחרים, בא מודדים לו, באותו אופן התנהגו גם אליו, תהיה התנהגות גם אליו. ההתנהגות היא מידה. זה מה שחז"ל בעצם מלמדים אותנו. כמו שהבן אדם מתנהג בעולם שלו, ככה מגלגלים שינהגו איתו בחזרה. באנגלית אומרים, what goes around comes around. זה אותו רעיון. אז חז"ל מכוונים אותנו לרעיון הזה של המידה כנגד מידה שהראה ליעקב, כשהביסוס בעצם של זה הוא מהשימוש במילים מרמה, וההקבלה לעניין צעיר בפני הבכור והבכורה. כל פעם שהוא רואה את לאה באה לבית שלו במרמה, הוא בעצם רואה את עצמו במראה. כל פעם שהיא מתקרבת לאוהל, כל פעם שהיא באה אליו, כל פעם שהם באינטראקציה של אחד מול השני, אז זה מזכיר לו את מעשה המרמה בעצם שהוא עשה, כי הוא רואה את התוצאות של המעשה הזה, ולכן השנאה כבדה כלפיה. מה הוא בעצם בא ואומר? זה רעיון מאוד עמוק. הוא בא ואומר שבעצם יש לנו כאן התנהגות שנקראת השלכה. מה זה השלכה? אני שונא את עצמי על זה שאני מתנהג ככה כלפי האישה שלי. אבל במקום להכיר בכך שאני טעון שיפור, כי אני זה ששונא את עצמי, כי אני מתנהג לא יפה לאישה שלי, אז במקום לאבד את הכעס הזה ביני לבין עצמי, שזה מאוד לא נוח עד כואב, אני מפנה את הכעס כלפי האישה שלי. זאת אומרת, אני כועס על עצמי, אבל אני לא מביא את הכעס הזה לביטוי כלפי עצמי, אלא אני משליך אותו על הבן אדם הזה שעומד מולי, שהוא כאילו הסיבה לשנאה העצמית שלי, ולכן אני כועס עליה. מבינים את הסיבוב? או שאני צריכה להסביר את זה עוד פעם, מבינים, אוקיי. אז אנחנו צריכים להבין שיש כאן עניין שאנחנו צריכים כולנו להיות ערים אליו, להיות מודעים אליו בתוך מערכות היחסים שלנו, ולהבין שהמנגנון הזה קיים בכל אחד מאיתנו. יש לנו נטייה טבעית להשליך את השנאה העצמית שלנו כלפי איך שאנחנו מתנהגים, על זה שאנחנו מתנהגים אליו, ולהרגיש כאילו אנחנו שונאים אותו, כאילו הוא מושא הסיבה. אבל את הכעס העצמי הזה, זה בעצם כעס פנימי וצריך לאבד אותו. צריך להיות, להתמודד בעצם עם התמונה הזאת שעומדת לנו מול המראה. אז אנחנו פוסל במומו הוא פוסל. נכון. אנחנו ממשיכים במסע שלנו לנסות להבין, בעצם פתחנו עם השאלה, להבין מה הוא מופתע יעקב, כאילו ממה אתה מופתע? מה זאת עשית לי? והנה היא לאה. אז ההסבר השני, הרעיון השני שחשבתי עליו, מתייחס לנקודה של לדעת משהו ולחוות משהו, זה ממש לא אותו דבר. בוא נסביר. הדוגמה שאני הכי יכולה, הראשונה שקפצה לי לראש הייתה לידה, כנראה בגלל שהיום הודיעו לי שתיים שילדו, אז אולי בגלל זה מזל טוב, שני בנים. לא אצלי, כאילו בסביבה, אבל בסדר, כאילו מזל טוב שיהיה לנו. אז בגלל זה אולי יש דוגמאות יותר טובות, אולי תוכלו לחשוב על זה, אבל כרגע זה מה שהיה לי בראש, אז את זה אני מביאה. אז בואו נחשוב על לידה, לשמוע לידה, לשמוע סיפורים על לידה, ללכת לקורס הכנה ללידה, ללמוד בספרים על תהליך הלידה, אפילו לראות סרטים בווידאו, ביוטיוב על לידה. שום דבר לא יכול להכין אותך לחוויה של הלידה. כלום. לדעת ולהבין בשכל, ואפילו לראות בעיניים לידה, לא מתקרב אפילו להבנה ולידיעה שיש אחרי שחווית את זה על בשרך. אז אני חוזרת למה אמרתי. לדעת על משהו ולחוות משהו זה ממש לא אותו דבר. זה הרעיון. יעקב חשש בידיעה, בשכל,
שהדוד שלו, לבן הארמי, לבן הרמאי, ירמה אותו. זאת הסיבה שהוא הכין מראש בהקפדה חוזה מנוסח היטב, למנוע מראש כל ניסיון של לא לכבד את ההסכם. זאת אומרת שכמו שאמרנו, יעקב ידע שיש סיכוי טוב שהדוד שלו הולך לרמות אותו. אז אם הבנת שיש לך עסק עם רמאי, וידעת שרוב הסיכויים שהולכים לרמות אותך, מה אתה מופתע? מה אתה מופתע? מה אתה קופץ? מה? והנה בוא, קרילה, כאילו, מה ההפתעה? כי לדעת על משהו ולחוות אותו, זה שני עולמות שונים. פשוט שני עולמות שונים. גם אם הוא ידע שזה מה שהולך לקרות, ברמת הידיעה, זה לא מרגיש בכלל אותו דבר כמו שזה מרגיש כשזה ממש מתרחש וקורה. וזה מזכיר לי סיפור. אולי אתם מכירות את הסיפור הזה.